מה עוד נשארנו, אם אתם זוכרים, מה שלמדתם ברציפות שעוד לא דיברנו עליו? רייש, תודה. מישהו יחדר פה לפחות. נשאר לנו אז המשפטים הראשון והשני של ויירפרס. יש לנו פונקציה, TF של X. פונקציה שמה היא צריכה להיות? רציפה תמיד אצלנו בקטע סגור AB. מה שוויירפרס אומר, דבר כזה, בוא נכתוב את זה, נעשה איזשהו סרטוט כאן בצד. יש לי איזושהי פונקציה רציפה AB. הנה פונקציה שהיא רציפה בקטע הסגור AB. אז דבר ראשון, מה אני יודע בוודאות של הפונקציה הזאת? חסומה. כלומר, יש איזשהו מספר מלמעלה ומספר מלמטה, שחוסם מלמעלה ומלמטה את כל ערכי ה-Y של הפונקציה. אז דבר ראשון, F של X חסומה ב-AB. מה הדבר שני? מקבלת מינימום ומקסימום. F של X מקבלת בקטע הסגור AB מינימום ומקסימום. עכשיו, אם אני מסתכל על הדוגמה הזאת כאן, מה זה בדוגמה הזאת מינימום ומה מקסימום? בדיוק, סיכום. מה שאני רוצה להדגיש כאן, מינימום ומקסימום, יש איזשהו משהו שלפעמים אני חושב שמבלבלו קצת מבית ספר תיכון, שבית ספר תיכון לא תמיד משתמשים מינימום ומקסימום בצורה לגמרי נכונה. כשאומרים מינימום ומקסימום בתיכון, אנחנו מתכוונים לדברים האלה. שזה לא מינימום ומקסימום, אלא מינימום ומקסימום מקומי. כלומר, נקודות שבסביבה שלהם הכי גבוהות או הכי נמוכות. כשאומרים אצלנו מינימום ומקסימום, הכוונה לגלובלי. כלומר, נקודה הכי גבוהה, נקודה הכי נמוכה. וזה לא חייב נקודה שבה, אתם כבר יודעים, נגזרת, שבה נגזרת שווה לאפס. אז המינימום זה באמת נקודה כזאת כאן, זה באמת המינימום. אבל המקסימום מתקבל ב, לא A, כי המקסימום זה תמיד הערך של ה-Y. המקסימום זה ה-Y שמתקבל באמת כאן ב-A. אז הנקודה הכי גבוהה והנקודה הכי נמוכה. Okay. שאלות לגבי הכוונה של התרגיל? Okay. עכשיו, דרך אגב, אמרתי משפטים הראשון והשני של ויירפרס. איפה נמצא הראשון והשני? סעיף 1 ו-2. כאילו, בהרצאה עושים את זה בדרך כלל משפט ראשון, משפט שני, כי משתמשים במשפט הראשון בשביל להוכיח את המשפט השני. אבל אצלי אוטומטית סעיף 1 זה המשפט הראשון של ויירפרס, סעיף 2 זה המשפט השני של ויירפרס. הנה תרגיל. TF של X, פונקציה המוגדרת ורציפה ב-0 אינסוף, בקטע הפתוח 0 אינסוף, ומקיימת את התנאים הבאים. דבר ראשון שהיא מקיימת, זה כשאני הולך לאינסוף, יש לי גבול שהוא L, וכשאני כותב גבול L, הכוונה בין היתר מסתתר בזה ש-L אצלי חייב להיות סופי. כלומר, אני לא תמיד אכתוב את זה, אבל אני שוב אדגיש. כשאומרים לכם L, הכוונה היא סופי. X הולך ל-0 פלוס, זה שווה הגבול ל-K. בואו נעשה איזשהו סקיצה של מה שקורה שם. יש לכם פונקציה שמוגדרת רק בצד הימני של הישר, והיא גם רציפה כאן. ועכשיו, הנה, בוא ניקח פה, הנה גובה L. הנה נגיד גובה K, כאן. אז כשאני מתקרב לאינסוף, היא הולכת ל-L, וכשאני מתקרב ל-0, היא הולכת ל-K, והיא חייבת רציפה בקטע הפתוח 0 אינסוף. אני לא יודעת אם אני אעשה שני סעיפים או לא, אז אני אכתוב בינתיים, ואחרי זה אם אני רוצה לעשות סעיף נוסף, אני אוסיף אחרי זה עוד אחד. מה אני בטוח רוצה להוכיח קודם כל בעצם? שהפונקציה חסומה. אז הוכיחו, אני לא יודע אם זה יהיה סעיף יחיד או רק א', אני אחליט אחר כך, הוכיחו ש-F של X חסומה בקטע הפתוח 0 אינסוף. אוקיי.
בסרטוט לפחות זה נראה הגיוני. איך אני יכול להוכיח את זה? היה הצבעה, אז אני אתן לך אותם מנומסים, כן. כן. אוקיי, אתה אומר לי, בוא נתחיל, אני אקח רגע, זה בטוח מוביל לכיוון נכון, אני אקח את ההתחלה כבר. אומרים לי, בוא נתנצל את הנתון x הולך לאינסוף, f של x שואף ל-l. מה זה אומר? שלכל אפסילון, החל מקום מסוים, הפונקציה בין l ועוד אפסילון ל-l פחות אפסילון. האם מותר לי לבחור את האפסילון אם אני רוצה? זה, האמת היא, זה שרירותי לגמרי, זה לא משנה אפילו איזה אפסילון נבחר. נבחר נגיד אפסילון שווה ל-1, אז החל מקום מסוים, הפונקציה, אם אני בוחר כאן אפסילון שווה ל-1, אז הנה l ועוד 1, הנה נגיד l פחות 1. אז לפי הגדרת הגבול, החל מקום מסוים, הפונקציה, הנה מקום מסוים, כך שהחל ממנו, נקרא לזה נגיד x0, החל ממנו, הפונקציה בוודאות בין L ועוד 1 ל-L פחות 1. כלומר, החל מכאן מהנתון הראשון, בטוח חסמתי מלמעלה על ידי L ועוד 1, מלמטה על ידי L מינוס 1. אז מה עכשיו יישאר לי לעשות? כן? אוקיי, אז אומרים לי אותו דבר על ה-K. כלומר, מה זה אותו דבר על ה-K? אני יכול להתקרב עכשיו לכאן, אותו דבר בדיוק, עם הפסילון, להראות שהחל מקום מסוים כאן שמאלה, זה יהיה חסום כאן. ומה יישאר לי בסוף לעשות? כאילו, אז כאן, אני בטח רוצה להציע עוד רעיון, אז אני אומר את הרעיון הזה בעל פה, ואחרי זה אני אציע עוד רעיון. אומרים לי רעיון לעשות אותו דבר גם בצד השני, שזה לגיטימי לחלוטין. אני מתקרב לנקודה 0 כאן. אז אני אקח איזשהו אפסילון כאן סביב ה-K הזה, בטוח כאן איזשהו דלתא, שהחל ממנו כאן שמאלה, הפונקציה תהיה כאן בין ה-K ועוד אפסילון שבחרנו כאן, ל-K פחות אפסילון. אז אני אשאר כאן מכאן עד לכאן. ומה אני אעשה בקטע הזה שנשאר לי? ויינשטרס. זאת אומרת, כאן תהיה חסומה, וישאר לי כאן קטע סגור שבו הפונקציה רציפה, ואני אוכל להשתמש בוויינשטרס. למה אני לא יכול להשתמש בוויינשטרס ישר מההתחלה מ-0 עד ל-x0? כי זה קטע לא סגור בצד הזה. כן. כן. לא, אי אפשר, השאלה הייתה אם אני יכול להגיד שיש לה סופרימום מראש ואינפימום, זה כמו להגיד שהיא חסומה. אתה לא יכול להגיד את זה, אגב, זה מקביל למה שרוצים להוכיח. רוצים להוכיח כאן בעצם שהיא חסומה. שאי אפשר להגיד שיש לה סופרימום, אתה קודם כל חייב להגיד שהיא חסומה, כי אין הרי, זה המשמעות שלי, החסם מלמעלה הכי קטן. אז אתה מדלג שלב, אתה בעצם דילגת על מה שצריך להוכיח. האם דרך אגב הרעיון של מה שכאן אמרנו עכשיו ברור? האם יש שאלות לגבי זה? אני רוצה להציע רעיון אחר, אפשר להמשיך בדיוק כאן כמו שאמרתם, אני רוצה פשוט להראות לכם עוד טכניקות ועוד שיטות. האם יש לכם רעיון אחר למה שאפשר לעשות בצד שמאל? כן. אפשר להגיד שאנחנו, יש לנו קטע A כלשהו שהחל ממנו, בתוך הקטע A B יש לנו קטע A, כשהחל ממנו, כאילו באמת קיימת ויינשטרס בעצם בין A ל-B, הפונקציה באמת... עכשיו, אני חייב למשוך קצת קדימה. זה בדיוק מה שאנחנו רוצים לעשות. אמרנו כאן שאני יכול לעשות חסם, כאן יהיה לי קטע סגור. אני רוצה לשאול שאלה אחרת, כי אני רוצה להראות לכם עוד שיטות לפתור תרגילים. צד הזה אנחנו בדיוק נמשיך לכיוון הזה. אני רוצה להראות לכם עוד דרך איך אפשר להתייחס לצד השני, אם יש לכם עוד רעיון. כן. בדיוק. כאילו, איזה סוג היא רציפות זאת? סליחה, זה מתקרב? זאת אומרת, אין לי בעיה כאן בעצם להשלים את הנקודה. אם אני אגדיר פונקציה חדשה, שנקרא לה G של X, זאת אותה פונקציה, רק אני אשלים את הנקודה כאן. הפונקציה G של X החדשה שלי תהיה רציפה בקטע הסגור 0 אינסוף, נכון? אם אני אראה ש-G של X חסומה, האם זה מוכיח ש-F של X חסומה? כן, כי אם G של X היא נקודה נוספת חסומה, אז בטח שתורידו את הנקודה הזאת, היא עדיין חסומה. אז זאת דרך בעיניי הרבה יותר קלה להתמודד עם הצד הזה, לא שהרעיון הקודם לא היה טוב. אבל אז אני יכול כבר אוטומטית 0x0 להשתמש בוויינשטרס. זה לא מה שאמרתי, ניקח כאילו בעצם... זה לא, בוא נגיד ככה, לא מה שהבנתי שאמרת, אני חייב למשוך. זה לא. אוקיי, אז האם יש שאלות לגבי הרעיון, זה מה שאנחנו עושים? אוקיי, אז בואו נתחיל לכתוב את זה. אז קודם כל בואו נתחיל ממה שאמרנו בצד. שימו לב שהרבה מהתרגילים האלה ברציפות, זה פשוט לקחת את הסרטוט ואחרי זה לתרגם את זה למלא. אז אנחנו יודעים שלפי נתון אחד, אנחנו יודעים שהגבול של f של x, x הולך לאינסוף, שווה ל-l. כלומר, עבור אפסילון שווה ל-1, קיים איזשהו x0, כך שלכל x שגדול ממנו, החל ממנו ימינה,
F של X נמצאת בין מה למה? L פלוס אפסילון, שזה L פלוס 1 ל-L מינוס 1. שימו לב שאני עכשיו פשוט מתרגם כבר את מה שכתב לו. הלאה, שלב הבא אמרנו שאפשר להסתכל גם על הגבול בצד השני, זאת אופציה אחת, ודרך שנייה שנראית, אני רוצה להראות לכם גם, שהיא גם קלה, זה פשוט להשלים את הפונקציה. אז אנחנו רוצים עכשיו להגדיר בעצם פונקציה חדשה, G של X, שהיא פשוט אותו דבר כמו F של X, רק עם ההשלמה הזאת. כלומר, איך G של X תהיה מוגדרת? F של X זה כל נקודה ששווה. בדיוק. F של X זה כל נקודה ש-X בעצם גדול מ-0, כלומר לא 0, ו... ו-K, לא 0, K. אני רוצה לדאוג להשלים את העיגול שם. K כש-X שווה ל-0. כלומר, אם אני רגע נלך לסרטוט, אם אני הולך לסרטוט, אז כאן פשוט G, הפונקציה G של X זה אותו דבר, רק להשלים כאן את העיגול הזה, החסר. ואז G של X תהיה רציפה, אני אוכל לחסום אותה, ואז פשוט F זה יהיה להוריד את הנקודת בחזרה, עדיין חסומה. אז G של X רציפה בעצם לפי איזה נתון? GX רציפה ב-0 אינסוף, עכשיו סגור. בגלל ש-F רציפה, ובנוסף איזה נתון? 2. הגבול מחד צדדים מימין שם שואף ל-K, זה בדיוק המשמעות. מכיוון ש-F רציפה בקטע הפתוח 0 אינסוף, יחד עם נתון 2. שכשאני מתקרב ל-X ל-0 מימין, אני בדיוק שואף ל-K. אז עכשיו, מה אני יכול, עכשיו אנחנו מדברים רגע כרגע, כלום, בקטע מ-X, אני אעשה את זה רגע כאן. אז איזה קטע אני רוצה עכשיו להשתמש במשפט ערך הביניים? על X? לא ערך הביניים, סליחה, ויירשטרס. בקטע 0x0 שהוא קטע סגור. אז בפרט, G של X רציפה בקטע סגור, 0, x, 0. לכן, לפי משפט ויירשטרס, בואו נגיד הראשון, אני לא ביקשו אפילו מינימום מקסימום, ביקשו רק חסומה. קיימים איזשהם מספרים m גדול ו-m קטן, כך ש-g של x בטוח חסומה מלמעלה על ידי M גדול, ובטוח חסומה מלמטה על ידי M קטן. זה לכל X שהוא בקטע הסגור 0x0. עוד לא סיימנו, אבל האם יש שאלות עד לכאן? אני לא חייב לעשות אי שוויון חזק, אני יכול באותה מידה אי שוויון חלש. שקטן שווה, אבל זה גם אני לא חייב חלש באותה מידה. כן. כן, זה לא משנה אם זה חסם הוא גדול או גדול שווה, שתי אופציות. בסדר גמור. כן. למה אני צריך להגיד שזה? להראות שחסומה זה להראות שהיא חסומה מלמעלה וחסומה מלמטה. נכון, אפשר להגיד שבערך מוחלט זה קטן ממשהו. כלומר, אני יכול להגיד קיים מספר אחד שבערך מוחלט זה קטן ממנו. זה 100% בסדר. זה גם אומר חסומה מלמעלה וחסומה מלמטה. אוקיי, עוד שאלות? אוקיי, אז רגע, לפני שאני אמחק את הסרטוט הבא, עוד לא סיימנו. אוקיי, אם זו התשובה. כלומר, מה נשאר לי עכשיו לעשות, קודם כל? אני צריך לחזור ל-F, נכון? כל החלק הזה לגבי F, האם החסמים השתנו? לא, כי בסך הכל אני מוריד נקודה אחת. אז אם זה היה חסום כבר מקודם, אז בטח שזה עדיין חסום. בדיוק, והקטע ש... אז עבור F, אם אני מוריד בחזרת הנקודה, מצאתי כאן חסם מלמעלה M, חסם מלמטה M, קטן, נכון? אז אם אני מוריד את הנקודה, החסם בטח לא השתנה, נכון? כלומר, החסם מלמעלה לא השתנה, החסם מלמטה לא השתנה, כי... עוד רגע, אנחנו נצטרך להגיד. שנייה. אז קודם כל, בקטע 0 פתוח x0, גם f חסומה עדיין. אחרי x0, f חסומה, ואז השלב האחרון שיהיה לנו רק לכתוב פורמלית, זה למה f חסומה מכאן עד הסוף. אז זה מה שאני בעצם נמחק, וזה מה שאני אעשה. בדיוק. עוד רגע נעשה את זה, שנייה. אז מכאן נובע בוודאות
ש-F של X היא בטוח בין M גדול ל-M קטן. איפה? לאיזה X'ים? 0 פתוח עכשיו, X 0 סגור. עכשיו, אנחנו יודעים גם מקודם ש-F של X היא בין L ועוד 1 ל-L מינוס 1 לכל X שגדול מ-X 0. אז עכשיו אני רוצה, תסתכלו, למען האמת התרגיל כבר כמעט הסתיים. חסמתי עד X 0, חסמתי החל מ-X 0. אפשר למצוא חסם מלמעלה וחסם מלמטה לכל X בעצם החל מ-0 ימינה. אז מסקנה? F של X. ממה היא בטוח חסומה מלמעלה? בדיוק, אם יש לי מספר כאן ומספר כאן, אז היא חסומה בטוח מבין המקסימלי בין שניהם. נגיד אם כאן היא חסומה עד 10 וכאן היא חסומה עד 20, אז היא סך הכל תהיה חסומה תמיד על ידי 20. אז היא חסומה על ידי המקסימום מבין M גדול ו-L ועוד 1. ואם כאן כתוב נגיד 1 וכאן כתוב 2, אז איזה ממה נבחר? אתה קטן יותר. לא, אם היא חסומה, לא, אני רוצה למצוא חסם מלמטה שהוא תמיד טוב. אז אם פעם אחת נגיד זה 1 בתור דוגמה, ונגיד כאן זה 2, אז היא תמיד תהיה גדולה מ-1. היא לא נכון שתמיד תהיה גדולה מ-2. אז אני בוחר דווקא לא את המקסימלי, אלא את המינימלי. והיא גדולה מהמינימום של M קטן, L מינוס 1, וזה עכשיו לכל X בין 0 לאינסוף. כלומר, F חסומה בקטע הפתוח, 0 אינסוף. בואו ניתן לכם עוד שנייה להעתיק. האם יש שאלות על זה? כן. כן. לא, אני יודע מה הנתון הזה כאן. אני יודע נתון 2 אמר שכשאני מתקרב על F של X, X מתקרב ל-0 פלוס, זה בדיוק K. בגלל שגם ה-F ב-0 זה K, אז... עכשיו, G של X, כשאני מתקרב ל-X 0 פלוס, הגבול של זה והגבול של זה חייב להיות אותו דבר, כי G של X על X'ים חיוביים הוגדרה באותו דבר, בתור F של X, נכון? אז חייב להיות שזה גם הגבול K. ומצד שני זה G של 0, ככה הגדרנו. אז בוודאות G רציפה. בסדר? זה הסבר מלא למה שכתבתי מקודם. אוקיי, עוד שאלות? אוקיי, בואו תקראו למה שהיה מקודם כתוב סעיף 1. סעיף ב'. תנו דוגמה לפונקציה F של X שמקיימת את התנאים הדרושים בתרגיל. אבל אין לה מקסימום ואין לה מינימום. או, יש פה כבר מישהו שישר מצביע. אוקיי, עוד שנייה רגע. בוא נתחיל רגע מלפני ש... אוקיי, לא נוסחה, רק תסביר לי איך זה נראה הדבר, אז נתחיל מזה. בדיוק, אוקיי, אתה עושה לי דבר כזה, זה נכון? רק בכיוון השני נראה לי מה שהמצלמה קולטת. כלום, מה אנחנו רוצים? אתם יודעים שאני אקשה לכם אפילו עוד יותר, דרך אגב. חכו רגע, לפני הזה, אני רוצה להקשות עוד קצת, כדי לעשות לכם חיים עצובים. אני אומר לכם מה K ו-L שווים. L שווה ל-22, K שווה ל-20. אני בכוונה רוצה להקשות עוד יותר. אני אומר לכם מי זה K, מי זה L, תנו לי דוגמה. שמקיימת את התנאים, ואין לה מקסימום ואין לה מינימום. כי כולם רואים בעיניים דרך כלל לפני שמדברים נוסחה, איך זה יכול לקרות? פונקציה, בואו נתחיל, תסתכלו, יש לכם כאן. בואו נעשה אפילו בלי נוסחה, נתחיל רק מסרטוט. יש לכם איפשהו גובה 20, יש לכם איפשהו גובה 22. כשאני מתקרב ל-0, זה חייב להתקרב ל-20, כשאני מתקרב לאינסוף, כשאני הולך לאינסוף, זה חייב להתקרב ל-22. ואין לה מקסימום ואין לה מינימום, והיא מוגדרת בקטע הפתוח 0 אינסוף. אז רגע, רק מבחינה שרטוט, מה אני צריך לעשות? כזה, בדיוק. כלומר, כאן יש לי עיגול ריק,
כאן יש לי איזשהו קו מקווקו. כל מה שאני צריך לעשות זה לעלות ככה. היא חסומה, בטח שהיא חסומה. אין לה מינימום כי אין לה Y הכי נמוך, ואין לה מקסימום כי אין לה Y הכי גבוה. האם מובן לכולם למה זה עונה על הדרישות, קודם כל? אז כל מה שנשאר עכשיו, אז עוד פעם? אין לה מינימום כי אין שום Y שהוא הכי נמוך. כלומר, מינימום זה חייב את הנקודה הכי נמוכה. אז אם נגיד, את אומרת לי, אולי הנקודה הזאת הכי נמוכה, אני אגיד לך לא, הנקודה הזאת כאן יותר נמוכה. אם תגיד שנקודה הזאת היא נמוכה, הכי נמוכה, אני אלך קצת יותר שמאלה במיקרוסקופ ואגיד שזה הכי יותר נמוך. אין לה נקודה הכי נמוכה, מועמד להיות המינימום, זה בדיוק הגובה 20, אבל לא שייך לכאן. כלומר, האינפימום הוא 20, הסופרימום הוא 22, אבל הם לא שייכים. לא? לא שייכים לתמונה, לא מקסימום ולא מינימום. אוקיי, עכשיו איך אני בונה נוסחה לדבר כזה? אוקיי. אוקיי, בוא נו... אוקיי, זה מגניב לך אגב שזה עוד פעם דוגמה שלא חשבתי עליה ואני הולך איתך. זה נראה לי רעיון מעולה. אומרים לי תתחיל מארק טנגנס. בסדר? למה אומרים לי להתחיל מארק טנגנס? בואו רגע נלך לסרטוט הזה כאן. אני תתחיל מארק טנגנס כי ארק טנגנס, אתם יודעים שזה פונקציה שכאן לפחות עלתה ככה, נכון? עכשיו, מה אני צריך לעשות לארק טנגנס כנראה? אני צריך להעלות אותו למעלה, כלומר, רגע, שנייה, לפני שדבר על להוסיף מה. אני צריך להוסיף לארק טנגנס איזשהו מספר כדי להעלות אותו למעלה, ואני צריך גם כנראה מה עוד לעשות. כאילו, מקודם, כשרציתי לשנות את כאן את הגודל של כמה זה עולה, מה עשיתי לארק טנגנס מקודם? כפלתי אותו באיזשהו מספר, נכון? מקודם, כי ככה זה תמיד זז בגובה פאי חלקי 2, נכון? מה עשינו מקודם? כפלנו את זה ב-2 חלקי פאי כדי שזה יעלה בדיוק 1, נכון? אז גם כאן אני צריך להכפיל את זה באיזשהו מספר. אוקיי, עוד רגע נראה שנייה מה המספר. אני אעשה את זה אפילו, אני אעשה את זה סופר לאט, פשוט שתראו את כל הדרך, למחשב מי שלא קופץ לישר. אני רק רוצה לקרוא את העיקרון. אני צריך להכפיל את זה באיזשהו מספר. כמו שמקודם, כפלנו את ארק טנגנס במספר כדי לשנות כמה זה עולה, אני אעשה בדיוק את אותו דבר כאן. האם לכולם זה מובן שאם אני כופל במספר זה משנה כמה זה זז ככה, ולהוסיף מספר מעלה את זה למעלה. האם זה מובן? עכשיו, מי ש... אפשר ישר לנחש ולראות את המספרים. אבל, מי שלא רואה את זה, אתם יכולים תמיד, וזה אולי גם גישה, במקרה הזה לפתעתי קל לנחש, אבל באופן כללי, נגיד יש לכם פונקציות שיותר קשה לנחש, תכתבו קודם כל את זה בצורה כזאת, אם כולכם מסכים שזאת הצורה של הפונקציה שאני מחפש. ואני אמצא עכשיו לדי שתי משוואות, את A ו-B. אז מה שתי משוואות שיש לי? יש לי משוואה אחת שזה אומר שגבול של F של X, כש-X הולך אין סוף, למה זה צריך להיות שווה? 22, נכון? מצד שני, הגבול כש-X הולך ל-0 פלוס, למה זה צריך להיות? 20. מה זה אומר? אתה מתחיל מכאן? אין בעיה, אוקיי, נתחיל מלמטה. כש-X הולך ל-0 פלוס, זה הולך ל-0, נכון? אז כתוב פה שהגבול הוא פשוט B. אז B בוודאות שווה ל... 20, כלומר, להעלות את זה 20 למעלה, דרך אגב, זה הגיוני בסרטוט. זה כאילו, לקחתם, התחלתם ב-0, אתם רוצים להעלות את ארק טנגנס 20 למעלה, זה הגיוני. ומה הדבר השני שאתם רוצים? שזה 7-2. הגבול כאן, אז בדיוק, אז בואו נראה, מה הגבול כש-X הולך אין סוף לארק טנגנס X? A כפול, פאי חלקי 2, ועוד B, שאני כבר תכף יכול להציב 20, שווה ל... 22. אז תציבו B שווה ל-20, זה כבר תסיימו לבד. תציבו B שווה ל-20, תחלצו ותקבלו מה זה. מובן הרעיון? אוקיי. אתם רוצים לעשות את זה? אני אנסה. A כפול פאי חלקי 2 יהיה שווה ל... אני הצבתי כאן 20 שווה ל-2. A שווה ל-4 חלקי פאי. ומגדיר את זה כמובן בתור לא תמיד, אלא רק מ-0 אינסוף ל-R. שאלה הייתה אם אני מגדיר את זה עבור גדולים ל-0. ברור שאני יכול להסתכל על זה גם מחוץ לזה. אני מגדיר... אני לא יודע אם זה מה שהתכוונת, אם זה לא מה שהתכוונת, אני אענה על זה רגע ואחרי זה שנייה. אני מגדיר את הפונקציה הזאת רק כמובן עבור x'ים שהם גדולים מ-0, כי זה מה שמעניין אותי. האם היא רציפה באמת, דרך אגב? כן. אוקיי, שאלות? אז באותה מידה דרך אגב אתם יכולים לשחק ככה עם כל פונקציה תמיד לכפול במספר, להוסיף, וזה תמיד משנה לכם מתיחה ולמעלה למטה. יש עוד הרבה דוגמאות. לי יש כבר עוד שתי דוגמאות בראש, זה בסדר גמור מבחינתי. אתם רוצים לראות עוד דוגמאות?
דוגמה אחרת, למשל. למשל, נגיד 20, ועוד משהו ששואף. משהו שהוא מתאפס ב-0, כשהוא מתקרב ל-0, משהו שואף ל-2. למשל, די פולינומים. אז למעלה, מה יכול להיות כתוב? 2x, למה אפילו בריבוע? נגיד 2x. למטה? מה אני רוצה שזה ישאף ל? 2, נכון? למשל, x... x1. x עוד 1, בתור דוגמה. אתם, יהיה לכם פה קצת עבודה לך להוכיח את כל מה שנשאר. להוכיח למשל שזה באמת עולה, להוכיח שזה שואף. לפי דעתי הדוגמה שלכם הרבה יותר טובה מהדוגמה הזאת. כי הארק טנסטי כבר יודעים אוטומטית, אז חבל על זה, אני מוחק את זה. לא היה פה. לא ראיתם את זה. זה דוגמה מעולה מה שנתתם, בקיצור. אוקיי, לפני שנעבור לגזירות, אני רוצה הערה אחרונה. עוד שאלות על זה עד? כאילו, יש לי כמה חובות, זה סגירת חובות מהעבר. מה פספסתי? יש לנו 4 שורות בדף, שואלים הערה ארוכה. תלוי בכתב יד, אני לא יודע. אצלי זה יותר מ4 שורות, אני לא יודע מה אצלכם. כאילו, יש לי, אני רוצה כמה לסגור חובות מהעבר. ואני חושב שזה השלב שלפי דעתי אני סוגר את הכל. בתחילת הסמסטר היו כל מיני דברים שדיברנו עליהם ולא היה לנו כמעט כלים להוכיח שום דבר. ואז עשינו שמיניות באוויר כדי להוכיח דברים. וזה הדבר האחרון שאני רוצה להעיר לגבי זה. וזה תרגיל שאני חושב שזה כבר פעם שלישית או רביעית שאני חוזר עליו בקורס הזה. אני רוצה פעם אחת להראות לכם שזה הפתרון הכי קל, מה שאני הולך להגיד עכשיו. למה הגבול הזה שואף? אחד, ודיברנו על זה כבר, זה פעמיים, שלוש לפחות. ובתחילת הסמסטר, כדי להוכיח את זה, השתמשנו על הגבול של סינוס חלקי X, והיה לנו איזו טענת עזר די ארוכה וקשה, שעבדנו עליה מאוד קשה, בשביל להוכיח בסוף את זה. אני טוען שעכשיו את זה אתם יודעים להוכיח תוך שנייה, בעזרת הכלים שיש לכם. מה למדנו עכשיו? פונקציות? רציפות. מה עשינו כאן? הרכבה. אני טוען שבעזרת המשפט שהרכבה של פונקציות רציפות היא רציפה, תוך שנייה זה מוסבר. אפילו, אתם רוצים להוכיח את זה במשפט במבחן? מספיק להגיד, הרכבה של פונקציות רציפות היא רציפה. אני אתן הסבר מלא עכשיו למי שעדיין לא רואה את זה, כדי שזה פעם אחת ייסגר, וזה הסבר הכי פשוט שאפשר לתת מבחינה הזאת. את זה אפשר להסביר, ההסבר הכי קל לפי דעתי, את זה אפשר להסביר על ידי כך שהרכבת הרכבת פונקציות רציפות היא פונקציה רציפה. שבתחילת הסמסטר לא היה לנו את הכלי הזה. רגע, אבל זה לא רציף ב-X או ל-X. בואו נבדוק מה יקרה. פשוט, יהיה לנו טיפה הסבר לעשות, בואו נראה איך מסבירים את זה. אז הנה הסבר. כאילו, יש לנו שתי פונקציות. מי פונקציה אחת שאני בטוח עובד איתה? 3x מינוס 1 זה בטוח פונקציה אחת שאני אעבוד איתה, והפונקציה השנייה? סינוס חלקי x. מה הבעיה? רגע, שנייה. אני אקרא לך g של x, אחת f של x. f של x זה יהיה 3x מינוס 1. אין לי בעיה, היא בוודאות רציפה. תמיד, נכון? מה לגבי הפונקציה הזאת? האם סינוס x חלקי x רציפה? האם היא בכלל, האם היא רציפה? כשאני אומר רציפה, זה רציפה לכל x, על כל ה... היא לא רציפה, היא בכלל לא מוגדרת ב-0, נכון? איזה סוג רציפות יש ב-0? סליקה, האם אני יכול להגדיר פונקציה שתהיה רציפה? מה אני אעשה? אשלים את החור, אתם רואים שזה גם טריק שחוזר על עצמו כבר. נגדיר את זה בתור x שונה מ-0, ו-1 כאשר x שווה ל-0. האם זאת היא רציפה כבר? וזאת היא רציפה, אז שתי אלה רציפות. בואו נראה עכשיו מה הרכבה. כי אמרנו שהרכבה, אני עושה את זה ממש לאט כדי שתראו איך זה באמת מסתדר. הרכבה בוודאות גם רציפה. מי אני רוצה להרכיב על מי? מי אני רוצה שיהיה הפנימי? F של X. זקום X אני רוצה לשים 3X מינוס 1. אז יש לי G של F של X. רגע, תסתכלו רגע כאן. תראו, G, אני רוצה להגיד אותה במילים רגע. אם מה שבפנים שונה מ-0, אז זה סינוס של המשהו חלקי המשהו, אני בכוונה לא רוצה להגיד את זה ב-X. ואם מה שבפנים שווה ל-0, אז זה 1. אז אם F של X שונה מ-0, מה נכתוב כאן? סינוס של F של X חלקי F של X. סינוס F של X חלקי F של X.
ואם f של x שווה ל-0, מה נכתוב? 1. אז בואו נכתוב את זה מחדש, g של f של x. מה זה f של x? f של x זה 3x מינוס 1. אז כתוב כאן, סינוס 3x מינוס 1 חלקי 3x מינוס 1. ומתי f של x שונה מ-0? זאת אומרת ש-3x מינוס 1 שונה מ-0. כלומר, x שונה מ? שליש. ו-f של x שווה ל-0 כש-x שווה לשליש. כלומר, 1. עכשיו אני יודע בכיוון הפוך. קודם כל, האם שאלות עד לכאן? אני יודע בוודאות שהפונקציה הזאת החדשה, לפי המשפט, רציפה כהרכבה של רציפות. זאת היא רציפה כהרכבה של רציפות. אז אם היא רציפה כהרכבה של רציפות, זה אומר שכשנתקרב לשליש, הגבול שווה, חייב להיות שווה לערך של הפונקציה בנקודה. כלומר, הגבול של זה שווה לזה. ומה עכשיו לא צריך לתת את כל ההסבר המלא הזה, זה אוטומטית. רק רציתי להראות לכם שעכשיו אוטומטית זה הגבול של זה או זה, בגלל הסיבה הזאת. בואו נכתוב את זה רק. רגע, רגע, תן לי שנייה אחת לכתוב, ואז אני אראה שאלה. כלומר, הגבול x שואף ל-0 של g של f של x שווה ל-g של f, סליחה, לא x שואף ל-0, x שואף ל-שליש. g של f של שליש. הגבול, למה אני מציב כאן את הדבר הזה, סינוס 3x מינוס 1 חלקי 3x מינוס 1, ולא 1? כאילו, ל-g של f של x יש נוסחה, או זה או זה. לא מעניין אותי מה קורה בשליש. כש-x מתקרב ל-x, היא שונה משליש. ואם x שונה משליש, זה הנוסחה. וכאן כתוב פשוט, איך? זהו. אוקיי, השאלה, כן. מה אתה בפונקציה סינוס, סליחה, לגבי במקום סינוס? כי אם הייתי לוקח את סינוס, תקלי, אני רוצה להגיע, השאלה הייתה, בוא נלך ללוח הזה. אם הייתי לוקח את סינוס, אני רוצה להראות שהגבול הזה הוא אחד. כלומר, אני רוצה בסוף להגיע לסינוס של משהו, חכה אותו משהו. תקחי רק סינוס, בחיים לא תגיעי למחנה. לא, זה ממש לא מכיר. כן, אבל זה לא יעזור לי להוכיח את זה. תגידי, זה שואף לאפס, זה שואף לאפס. הרי זה גבול שאני צריך לעבוד עליו, ואני יודע שהגבול הזה הוא אחד. עוד פעם, תגידי. אני יודע שזה הולך לאפס, זה הולך לאפס, נכון? ואני יודע שזה וזה זה אפילו אותו דבר, אז אני כבר יודע בראש שאני רוצה להשתמש בגבול המפורסם של סינוס y חלקי y, כשy הולך ל-0, שואף ל-1. מה שראינו פה בתחילת הסמסטר, שלא כל מה שברור הוא תמיד נכון. זאת אומרת, יש דברים שנראים נורא ברורים מאליו, והם לחלוטין לא נכונים. אז אנחנו חייבים להוכיח את זה. אם תקחי רק סינוס, את בחיים לא תגיעי לפונקציה הזאת. אבל שוב, אתה לא מבצע הצבה. מה זה לא מבצע הצבה? אוקיי, אני חייב להגיד, בוא נעשה את זה אחר כך הפסקה, אני לא חושב שאני גם עוקב אחריך, ואז גם לא נעים לי כבר להמשיך יותר מדי. בוא נעשה דבר כזה, נצא עכשיו, אני רוצה לעבור לנושא הבא לגזירות, אבל נצא עכשיו ל-10 דקות הפסקה, נחזור אחרי זה. כן, ביי.